of course, the shot. אירוע ירי ב... הלו, אירוע ירי ב... עד קייטאוור פה, בולד בנק יאב. אדם ירוי בראש... לא, לא, עכשיו חדש, חדש, עכשיו אני פה מצלם. אדם ירוי בראשו על רקע פלילי. כן, כן, אני פה, אני פה. ירו בי מישהו בראש. כן, כן, ביי. אני במקום, מצלם. פצוע, שטופל במקום, כנראה שבבית קפה או משהו כזה.